שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. כנס הקיץ שנפתח השבוע יהיה חם במיוחד. מדובר במושב קצר שיסתיים במחצית יולי. הקואליציה מבקשת להעביר מספר חוקים שנויים במחלוקת, ובהם חוק ההתגברות, צריך אולי להיות חוק ההתבגרות, חוק הלאום וחוק הגיור וחוק הגיוס. מי שינצח על כל המלאכה הוא יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דוד אמסלם. הליכוד נגאה שלא מוכן לעבור לסדר היום כשתוקפים את הליכוד או את ראש הממשלה נתניהו. באחרונה עבר להתגורר בירושלים ושוקל להתמודד על ראשות העירייה. בזמנו הפנוי הוא בעיקר אוהב לבשל, ואז לכבוד פתיחת כנס הקיץ, כנס המושב. שוב, כנס, אני שמחה לארח את יושב ראש הקואליציה, חבר הכנסת דודי אמסלם. אפשר דודי, נכון? לא, כן, דוד אבל... זה כל כך רשמי. אבל אולי, מה שלומך? ברוך השם. איך ירושלים? עברת לירושלים? תראי, באופן בסיס... היית במעלה אדומים. אני, אני ירושלמי במקור, חייתי הרבה שנים בירושלים, גם עם משפחתי. אני עברתי למעלה אדומים לפני כתשע שנים. סיפרתי לכם את זה אז, כן. בגלל המחלה של רוזי, אז רצינו לגור ליד ההורים שלה. אשתך שחלתה רוזי, כן. ולך. והעברתי את הכתובת כרגע לירושלים, זה דבר מבחינתי שיהיה, אבל אני אין בכוונתי כל כך לממש את זה. רגע, רגע, בוא נעשה סדר. כן. אתה ממשיך לגור במעלה אדומים, כן. אבל העברת את הכתובת לירושלים. כן, את יודעת, בחיים, הרבה פעמים. איך זה עובד? אני אסביר. יש דירה שם? לא, לא, הבעיה, אמא שלי גרה בירושלים, ואני... אמרת שיהיה. כן, כן, לפעמים אתה בחיים... לכל מקרה שלא יהיה. בדיוק, בחיים הרבה פעמים, גם אם אתה לא רוצה לעשות משהו בזמן נתון, ואחרי זה עובר הזמן, ואתה משנה את עמדתך, אז לפעמים אתה שואל את עצמך, או, חבל שלא עשיתי את זה, עכשיו אפילו טכנית אי אפשר. ולכן, כל מקרה שלא יהיה, עדיף שזה יהיה, זה תמיד טוב. לוחצים אליך להתמודד על רשות לא, העירייה? לא, אני עם עצמי, אני, הסיפור שלי זה אני. זאת אומרת? קודם כל. אתה בא ואומר לעצמך, דודי, אולי זה הזמן, תעזוב אותך מהפוליטיקה הארצית. הפוך. לך תדע לאן מה הפוך, שיקרה. הפוך, הפוך. אז תראי. תסביר לי את ההפוך. יש שיקולים, כל מיני שיקולים שיש לי עם עצמי, עם המשפחה שלי, הילדים שלי. ולכן אני לא, כרגע בנקודת זמן הזו, אני לא בשל למהלך הזה. לא בשל למהלך של להיות ראש עירייה, כן. אבל כן בשל להמשיך בכנסת, ובכנסת הבאה, לו הליכוד מקים את הממשלה, אתה רוצה להיות שר, זה עוד פחות זמן מאשר להיות, זמן עם המשפחה מאשר להיות ראש ממשלה. לא, א', אני, אין לי תוכניות כאלה בעתיד. די. אמיתי. אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה פה לעצור, אתה צודק, אני לא יודעת אם תעמוד בזה, אבל אתה, בפעמים הקודמות שישבת פה באולפן, אמרת לי, אני אוהב להיות בכנסת, אני פקיד שבא לעבוד, כן. לטובת החברה. אני אגיד לך משהו אמת, יותר מזה. אמת? אני מצטטת, כן. במדויק? אבל אני רוצה להגיד לך משהו, נחמה. תראי, יש לי, אני בן אדם שאני רואה בתפקיד כאן שליחות, היא קשה לי. הרבה פעמים קשה לי מאוד. יש לי הרבה התלבטויות עם עצמי, המון, עם הילדים שלי איתי. האם בכלל זה הכיוון שאני רוצה בחיים שלי? זאת אומרת... החיים הציבוריים הם לא פשוטים, אני לא ידעתי, הם לא פשוטים. אני לא ידעתי כמה. אני אומר לך, למרות שאני הייתי, מה שנקרא במעגל השני הרבה שנים, אני לא ידעתי שאת המחיר שאתה משלם. של חשיפה. גם החשיפה, גם חוסר ההוגנות, גם חוסר, בכלל הציבור לפעמים לא יודע בכלל. חוסר הוגנות. במקום הזה, חבל על הזמן, יש גם חוסר הוגנות, יש כאן גם, את יודעת מה, לפעמים אני רואה אנשים שעובדים כאן מבוקר עד לילה, אפילו הציבור לא יודע עליהם, ויש כאן אנשים שלא מופיעים בכנסת בכלל, והציבור חושב שכל היום הם עושים, מחוללים פה ניסים ונפלאות. תכף תגיד יאיר לפיד. לא, לא משמות, אבל יש פה מין... הרבה פעמים ההתנהלות כאן היא מכבידה עליי, ואני הרבה פעמים שואל את עצמי, האם אני בכלל נמצא במקום הנכון. מה היית עושה אם לא? אופי עוגות. לא, אתה מבשל, מבשל. קודם כל, בוודאי ובוודאי, שאם אני לא אהיה בכנסת, אני מקווה בעזרת השם, שבוודאי חצי יום כזה, 3-4 שעות, אני אלמד קצת תורה. זה הפנטזיה שלי. ללמוד תורה. כן, בבוקר. וואו. זה החלום שלי. רצית להיות בילדותך ילד ישיבה? לא, אני תלמיד ישיבה תיכונית. אני למדתי בישיבה תיכונית. כלומר, יש את הבסיס. כן, אני אוהב את זה. אתה יודע להחזיק ספר, את גמרא ביד. כן, אבל אני אגיד לך משהו, זה בא מקום יותר עמוק, מעבר להנאה שלי בלימוד. אבל אתה יודע, בסוף בסוף עברתי כמה דברים בחיים. אני מבין שהכל פה זמני וזמני מאוד. מאוד. אני חושב במונחים כאלה לגבי כל דבר.
אני יודע שהכל פה זה מהר. בגלל שנפרדת מאשתך, שנפטרה. כל החיים, כן, אני מבין שהכל פה זה דבר זמני, עזוב, ובוא, איך אמא שלי אומרת? כלם פאדי. לא, יש לי אמא צדיקה שהיא אומרת את זה במשפט הכי מזוקק, והכי הכי פשוט, אבל לי הוא עושה את הכל דודי. בסוף באים לשמיים עם השקית, מה שמת בשקית? בזה אני מאמין. לכן אני חושב שאני צריך קצת גם להשתפר במידות האישיות. וגם זה, וגם ללמוד קצת. אני חושב שהעולם הרוחני הוא עולם שאותי הוא מרים. אני מרגיש התעלות. אני מרגיש, אני לא יודע איך להסביר, כאילו ניתוק מהקרקע. אתה שומר שבת. שומר שבת. רגע, אז הצעד הבא זה חבישת כיפה? לא, לא קשור. הסממנים החיצוניים פחות מעניינים אותך. כן, אני גם חושב שהסממנים החיצוניים תמיד פחות עניינו אותי. אני חושב גם בבסיס ההלכה הם פחות חשובים. אבל הקשר בינך לבין בורא עולם הוא קשר, אני מאמין בקשר אישי. מדבר איתו? אני מתפלל כל בוקר. לא כעסת עליו שלקח את אשתך האהובה? אני, תראי, כעסים זה דבר שהוא אנושי, אבל בסופו של דבר, את יודעת, גם בהלכה, גם אנחנו כיהודים מאמינים, מבינים שמה שהקדוש ברוך הוא עושה בסופו של דבר, לטוב אביד, אנחנו מבינים את זה. אבל אתה לא חושב שזה לטובה, כי אנחנו אומרים, הכל לטובה. כן, אני חושב שמה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם הזה, זה הכל לטובה? זה רק דברים טובים, כן. גם אם אנחנו לא מבינים את זה. אנחנו לא תמיד מבינים את זה. כן, לרוב אנחנו לא מבינים. אבל אתה לא יכול להבין המון דברים. המון, כמעט על בסיס יומי. הייתי ביום שישי, הייתי בלוויה של בת של החבר שלי, קובי סדן, שנפטרה באסון הזה בנחל צפית. בדיוק דיברתי עם אמא שלי, אמרה לי, דודי, איזה גזרה באה עלינו. איזה גזרה. אתה לא יכול להבין את זה. לא, אתה יודע, אני אגיד לך מה... בשעות הראשונות אתה מזוזר. דודי, אתה יודע מה, כשאני ראיתי את הצילומים של הילדים האלה, של האסון הנורא הזה, חוץ מזה שאני נגד שמיד מחפשים אשמים, במקום לחפש פתרונות, מחפשים אשמים. זה אף פעם לא הובן לי, אבל הסתכלתי על הילדים האלה, על עשרת הילדים, אמרתי, אחד מהם היה מורה, אחד מהם היה יכול להיות מדען, אחד אולי ראש ממשלה, אחת מהם אולי שרה, והשלישי יכול להיות שהוא היה איזשהו פורץ דרך בתחום ההייטק. ואיבדנו אנשים נהדרים, אבל הכל, וזה מחזיר אותנו לנושא של הדיון שלנו, באמת שאנחנו במקום למצוא פתרונות, אנחנו מחפשים אשמים. זה נכון גם בחקיקה בכנסת, זה נכון גם בדרך ההתנהלות של חברי הכנסת. ראש הממשלה מעלה פוסט נגד בני סכנין, בלי לבדוק את העובדות, לא מתנצל, יוצא נגד. כאילו, השתגענו לגמרי, נהיינו מדינה על סטרואידים. תראי, לך אני מסכים איתך, אני איש פרואקטיב בחיים, בדרך כלל כשקורה משהו בכלל, אני תמיד שואל את עצמי, השאלה הראשונה, איך מתקדמים, איך יוצאים? הכנסנו לבעיה. קודם כל, זה לא חשוב לי כרגע איך הגענו אליה בשלב הזה. אני קודם כל, בחשיבה שלי תמיד, בוא נצא מזה, בוא נראה איך יוצאים ממנה. ואיך גורמים שלא יקרה עוד הפעם. בדיוק, אחרי שיצאנו, אז אתה עושה את הפוסט מורטם, את המנתח. וזה באמת ביותר בזווית איך לא לחזור על השגיאה. זאת אומרת, אני מסתכל אחורה כדי להפיק לקחים, כדי להתקדם קדימה, בגלל שללכת סתם אחורה בלי שום, בלי להסיק מסקנות קדימה, אין טעם בכלל. אז כמי שגדל פה, ועסקת, אתה גם עוסק בענייני ציבור, עסקת בזה גם בעיריית ירושלים, כשהחזקת שם בתיק התכנון או בתיק שיפור פני העיר. שיפור פני העיר, כן. בדיוק. איך אתה מסביר את זה שאנחנו באמת לא נושמים וישר מעלים טוקבקים? לא נושמים וישר אומרים, תשימו אותם בבית סוהר. למה הגענו לשם בעצם? תראי, היום הטכנולוגיה, ואנחנו חיים בעולם מטורף. אני, לפני כשבוע, קצת אולי קצת יותר, החלטתי שאני מתנתק מהזה, מהוואטסאפ, לא יכול. לא נכון. אין לי וואטסאפ, לא יכול. זה משגע את כל העולם. אין לך חיים. כל הזמן שולחים. אנשים שתיים בלילה, שלוש בלילה. זה משהו לא נורמלי, משהו מטורף. אנשים השתגעו לגמרי. לכן אני חושב שאנחנו בעידן מטורף. אני בעידן החדשות, בכלל החדשות מחזיקות מעמד בערך 10 דקות.
אחרי זה כבר, זה משהו מטורף. לא, בכל אחד הוא נהיה מרכז מידע ומרכז תוכן. אתה עכשיו צריך להכיל את המולך הזה כל הזמן. כשאני הייתי ילד, הייתי חדשות פעם בשנה. אתה מדבר, אתה הקמת ערוץ טלגרם, שבו אתה מדווח. דודי אמסלם מסביר, קוראים לטלגרם שלך. תראי, אני, יש לי דובר, אני אעשה לך לדבר. אוקיי, זה לא אתה, זה הדובר. אני אגיד לך, נכה מהם. אלירן, השם. כן, לא השם, אני מספר. אני מעולם לא, אני לא מדבר עם עיתונאים. אני לא עונה כמעט. אני לא מדבר, יש לי דובר, אני לא מפעיל שום דבר. כן. אני בא לעבוד בכנסת נטו. אבל אז כשדודי... עכשיו, יש לי, הדובר שלי הוא גם חבר שלי, טוב. אוקיי. אז כשהוא כותב, שבת שלום לכולכם... הוא אומר לי, תבוא לנחמה דואק, אז אני בא. כשהוא כותב בעמוד הטלגרם שלך, שבת שלום לכולם, אני עכשיו הולך לאכול ארוחת שבת או משהו, זה הוא כותב, לא אתה. בוודאי. אוקיי, הבנתי. אבל הוא הרי מכיר אותי. אז הוא יודע מה אתה עושה. הוא יודע מה חשוב לי. אני אתן דוגמה. אנחנו מפרסמים, למשל... את מועד כניסה ויציאת השבת קבוע. כן, אני שמתי לב. אני עוקבת אחריו. כן, אז ברור, אם הוא היה שם שם, הייתי רואה, שם, יודע מה, איזה סרטים יש בקולנועים, הייתי אומר לו, תשמע, אני אומר, למה זה קשור אליי? אבל פה אני רואה את זה כמצווה, הוא מכיר אותי, אז הוא חי אותי. כן. אז מה שהוא עושה, אני סומך עליו בעיניים עיוורות. כן. בוא נעבור קצת למה שקורה בכנס, אחר כך נחזור לנושאים האישיים, כי זה הכי כיף בסוף, אתה יודע, לדבר שיחה חופשית זה הכי כיף, אבל אין לנו מה לעשות, אתה יו"ר הקואליציה, ואני עיתונאית שצריכה לשאול שאלות, אז קדימה. הכנס הזה באמת מתחיל עם סימן שאלה מאוד גדול, עם הרבה מאוד בעייתיות שמרחפת מעל שורת החוקים שאתם רוצים להעביר. אם זה חוק הלאום, אם זה חוק הגיוס, חוק הגיור, ובעיקר, פסקת ההתגברות, כמו שקראתי לה בטעות, או אולי לא בטעות, פסקת ההתבגרות. אולי כדאי שתתבגרו, באמת. בגלל זה, את צודקת. אני חושב שבגלל שאנחנו מתבגרים, אנחנו מביאים את חוק ההתגברות. תראו, אני מסתכל על זה מהפריזמה של מדינת ישראל. לא, אתם מסתכלים על זה מהפריזמה של הליכוד. אני מספר לך מה אני חושב. אוקיי. סליחה. אנחנו עוסקים בזה, דרך אגב, הסוגיה הזאת מרתקת אותי כבר די הרבה זמן. אני קורא איזה מהסוגיות? של חוסר המשילות? לא, של ההתערבות של בגץ? כן, כן. הסיפור הזה אני כבר עוקב אחריו למעלה מ-10 שנים. אני קורא חומרים בעניין הזה. יריב לוין עוסק בזה כבר מהקדנציה הקודמת. להפך. עזוב, יריב לוין אומרים לו בית משפט עליון, הוא נהיה לו אדום בעיניים. אבל תראי, יריב לוין הוא בחור הגון, איש טוב וישר. מאוד. עכשיו, אנחנו, תראי, צריך להבין, כשמשה רבנו... כי הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, שופטים ושופטים תיתן לך בכל שעריך. לא הייתה אפילו דמוקרטיה, משה רבנו לא נבחר על ידי הציבור. אם אין בית משפט, צריך להבין, ואין זרועות החוק, אין חברה. מה המשמעות? איש את רעהו חיים בלעו. יפה. אז לכן אני אומר, בוודאי ובוודאי על זה אין מחלוקת. דרך אגב, אין מחלוקת על זה גם, לדעתי, שהפרלמנט, יש לו את הסמכות, וצריכה להיות לו סמכות גם לשנות חוקי, את החוקים של בית המשפט. כמעט על זה גם אין, גם על זה. בית משפט לא מחוקק. בית משפט מקסימום אומר לכם שהחוק שעשיתם נוגד את חופש העיסוק, נוגד את חופש חירות האדם. קודם כל, בית המשפט מחוקק באופן פוזיטיבי. כשהוא מקבל פסק דין בבית המשפט העליון, זה כבר כאילו חוק כנסת. זה הלכה פסוקה, לפי זה גם מתנהלים כל בתי משפט האחרים, כאילו זה כבר חוק. אז לכן תראי. בסופו של דבר, זאת לא השאלה. אני מניח שעל זה אין מחלוקת והכל בסדר. אז שנשאלת השאלה רק, וזה סלע המחלוקת היום, כן. באיזה רוב? הרי אם אני אגיד לך, תשמעי, הכנסת זכאית, האם לדעתך הכנסת רשאית, או זה נכון שהכנסת תוכל לשנות פסיקה של בית המשפט ברוב של 120? היית אומרת, תראה, אני חושבת שכן. לא יהיה אף פעם רוב כזה. רק מקרים מאוד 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 סופר קיצוניים. אני מניח שאם תשאלת בית המשפט ברוב של 100, הוא יגיד לך בסדר? אני מניח שבטו שיח שהיה בין ראש הממשלה לנשיאת בית המשפט העליון, אז אני מניח שזה היה בין 70 ל-80, אני כבר לא יודע, אבל אני מניח ש... זאת אומרת, העיקרון הוא מוסכם. לא עיקרון מוסכם, אלא באמת, אולי כדי לרצות את חברי הכנסת ולהוריד אותם מעל הגב של בית המשפט העליון, אומרים להם 80 חברי כנסת, כי זה, להשיג את זה, זה באמת קשה מאוד. זה צריך להיות משהו מאוד דרמטי, כמו שאתה אומר. ולכן אומרים, אתם רוצים לעשות חוק, בואו נעשה אותו כזה שיהיה מקרה קיצון, מה שאתם רוצים עם 61 או 65, זה כל רוב מקרי יכול לשנות חוקים, ובסופו של דבר זה תהיה עריצות הרוב על חשבון המיעוט. אני אגיד לך משהו, נחמה.
קודם כל, דרך אגב, 61 זה רוב שקשה מאוד להשיג בכנסת. קשה מאוד. דבר שני... אי אמון, תראי, 61. עד לפני 30... אבל זה אי אמון, גם את זה שינו. זה אי אמון קונסטרוקטיבי. אתה לא יכול להפיל את הממשלה ככה סתם. לגייס 61 זה קשה. נכון. עכשיו תראי. לא, כי שאתה באופוזיציה. לא, גם בקואליציה. גם בקואליציה. אוקיי. עכשיו תראי מה קרה. במדינת ישראל, עד לפני... אתה דמוקרט, נכון? אבל אני רוצה, אני אתן לך תשובה. אתה דמוקרט, נכון? בוודאי. אני מכירה אותך בשנים שאתה פה. כן. אתה באמת... טובת הציבור לנגד עיניך. כן. אני לא, אתה יודע מה, אני לא רוצה להגיד כל חלילה שקרן או לראש הממשלה, חס וחלילה. אני לא מאמינה שאתה בתוכך חושב שרוב פסקת התגברות ב-61 וב-65 חברי כנסת, זה נכון וזה הולם את הדמוקרטיה הישראלית. אני אגיד לך מה אני חושב. אני חושב בדיוק ככה. דרך אגב, מה שאני 61 לא... 61 או 65? 61. 61. כן. אני, דרך אגב, מה שאני לא חושב, אני לא פועל. I rest my case. אני אומר לך, ואני אסביר לך גם מדוע. תראי, עד לפני 30 שנה, אף אחד לא נדרש לעניין הזה. דרך אגב, תקראי את המאמר שכתב משה לנדאו, נשיא בית המשפט העליון. תקרא את המאמר שמתפרסם היום על ידי שופט בית המשפט העליון והיועץ המשפטי, זמיר. תני לי רק לסיים את הוורט הזה. תראי, עד שלא חוקק חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שחוקק ברוב של 33 מול 21 ח"כים, שרובם, דרך אגב, הם לא כל כך הבינו על מה מדובר. וגם כשבא... זה לזלזל בחברי לא, כנסת. לא, לא, לא. אחר אני... זלזלו בכלל. לא, אני אסביר לכם, לא הבינו את העומק. גם אני אז לא... גם אוריאל לין שהוביל, הוא אמר, רבותיי, אם על זה יפסלו חוקים, אנחנו נשנה את זה. בגלל שהם לא האמינו לאן זה יגיע. עכשיו, זה לא מגיע ביום אחד. מתחילה בעצם להיות אבולוציה, התפתחות. בהתחלה... זורמים כמה שנים, אחרי זה משנים איזה חוק אחד. היום זה כמעט, תראי, נשמע לך סביר שבית המשפט מתערב, האם אנחנו מביאים תקציב דושנתי, מתערב בדירה שלישית, מתערב בנושא סוגיית פנסיה שפה הבאנו לכמה... אם תראי, זה סותר חוקי יסוד, לא, ואם אבל, זה... אבל, תראי, זה חוקי לא כנסת. לא הגיוני. עכשיו, זה... תראי, זה חוקי כנסת. עכשיו, הוא לא מבטל את החוק. גם את חוק מיסוי דירה שלישית. כן. הוא לא ביטל את החוק. הוא אמר, ניהלתם דיון לא נכון. הטענה הייתה שהצביעו על זה ברוב זה, מקרי, בלי זה לקיים הכי חמור. דיון. למה? אני אסביר. הדור, החוק דודי, זה לא יכול להיות שאתה חושב שבית המשפט שגה פה כשהוא אמר, אין לי בעיה עם החוק, רק תנהלו את הדיון לא, כמו שצריך. אבל, את יודעת מה? בואו ניתן את הדוגמה הזו. אוקיי, אז הורדנו את החוק לא, מיסוי לא, שלישית. לא, לא, אני אתן לך את הדוגמה הזו, מה קרה שם. אנחנו בחוק מיסוי דירה שלישית, דנו בחוק בערך מ-1 בלילה עד 7 בבוקר. 6 שעות. באמצע הלילה? 6 שעות. 6 שעות. כן. אני אומר לך שברוב החוקים, אני בוועדת הפנים להערכתי העברתי למעלה מ-70 חוקים. אף אחד מהם כמעט לא דנתי יותר משעתיים. אמרו, עכשיו, אני לא רוצה לחזור לזה, עכשיו, אבל אמרו גם חברי האופוזיציה שהחומר לא הגיע אבל, בזמן, אבל, וזה אבל, היה... אז הכל, לכן אני... זה היה עכשיו, כל לכן, מסתיים לכן, מקיים לכן, דיון לכן, באמצע הלילה. דרך אגב, זה שאתה לא מאפשר, שאתה מתערב כמעט בכל סוגיה, אתה מתערב, אתה יודע מה, במדווה הגז, אתה מנסה להתערב... אדוני, אתה בית משפט, אתה לא... תפקידו של בית המשפט לא, לשמור על האינטרסים אז, שלי לא, נגד העריצות שלכם. לא, אז לכן זה בדיוק המחלוקת ביני לבינך. אני חושב אוקיי. שהפרלמנט, וזה התפקיד שלו בכל העולם, לחוקק חוקים. ובית המשפט תפקידו לפרש את החוקים. עכשיו, ברגע שיש סטייה ניכרת, מתחיל להיות בעצם התחושה הציבורית הזו. עכשיו אני אגיד לך משהו, אי אפשר, את החוק הזה לא יכולנו להעביר לפני 10 שנים. למה? הציבור היה לא שם. היום הציבור נמצא בנקודה שהוא מבין. לא, אתם. אתם אומרים, אחרי שאנחנו שולטים 40 שנה, עכשיו אנחנו נעשה מה בראש שלנו. אנחנו נשנה את החוקים ככה, שנוכל לעשות מה בראש שלנו. נחמה, אני רוצה... אל תגיד לי שזה לא נכון. נחמה. איך אמרה מירי רגב, בשביל מה תחנת שידור אם אי אפשר לשלוט בה? בשביל מה יש זה אם אי אפשר לעשות? אז אתם אומרים, בשביל מה לשלוט אם אנחנו לא יכולים לשלוט? תראי, נחמה. לא? אנחנו בתרים, אני חושב שאנחנו דמוקרטים לא פחות מהשמאל, הערכתי אפילו. אני בתפיסה, לא... רק שני דקה. אני בא מעולם אחר. אני בא מה טוב למדינת ישראל. אני יודע שהיום אתה הליכוד... אתה בתרי? בוודאי. עכשיו, ראש אני יודע... אני יודע ראש ביתר. ראש ביתר. מנחם אני... בגין אמר, כן? יש שופטים נכון, בירושלים. נכון, בוודאי, זאת לא השאלה. נתן את כל הכבוד. אבל לא הבן.
זה הייתה... לא, לא הבנתי. בגלל שבשנת 77, בית המשפט העליון לא היה פוסל חוקים, זה סוג של זלזול בכנסת. אבל מאז קום המדינה בסך הכל פסלו 18 חוקים. אבל תראי מה קורה בתקופה האחרונה. תראי, מה קורה בתקופה האחרונה. כי חברי הכנסת... לא, שום דבר לא השתנה. עברו את הגבול. למה? אנחנו מביאים איזה חוקים שהם פתאום לא הגיוניים? כנראה, מסתבר שכן, שהם נוגדים את החוקי יסוד הקיימים. אז כאן, פה אני חולק עלייך נחמה בעניין הזה. אני חושב שבית המשפט העליון ולא רק הוא, הוא לדעתי חרג מגבולות כללי המשחק, ולכן התפקיד של הכנסת זה לתקן, זה התפקיד שלה. בגלל שיש לנו בית משפט טוב. אגב, אפילו אני אגיד לך יותר מזה, אפילו השופט חשין. כאן, אין חוק עוקף בגץ, אין מושג כזה, בגלל שהכנסת עושה את זה בסמכות שלה. להפך, אני טוען שבית המשפט חורג מסמכותו. אז מה, וחוק הגיור וחוק הלאום, למה זה טוב? עכשיו שאלת שאלות אחרות. זה אותו דבר. תראי, בא בית המשפט התערב בנושא של חוק הגיוס. זה לא התפקיד שלו. לא התפקיד שלו? לא, זה 70 שנה ככה. אין דבר כזה, תראי. שנמשך האי שוויון בין הילדים שלך, הילדים שלי והילדים של החרדים? זה החלטה פוליטית מאז קום המדינה. צריך להבין את זה. אני יכול לנמק אותה ולהסביר למה היא חשובה, אבל זה לא הנושא. למה היא חשובה? בגלל שהיה הסדר פוליטי 70 שנה. של אלף. אני שואל שאלה. תלמידים. למה? אלף. לא. אלף מובחרים. אבל אני אגיד לך... היום יש 30-50 אלף. לא, אבל נחמה, תראי. בזמנו, כשבן גוריון בעצם הגיע להסדר הזה, היו כ-600 אלף יהודים בארץ ישראל, והוא הסכים לכמה מאות. אם תקחי את הפרופורציות, זה עומד על הפרופורציות של היום, אבל זאת לא השאלה. שאלה עקרונית. למה בית המשפט, דרך אגב, מותר לעשות אי שוויון בכמה מאות וכמה אלפים? כן. אבל למה בית המשפט העליון אז לא התערב? אמר, עזבו, לא תפקיד שלי. זה פוליטיקה, שזה הציבור יבחר, כן או לא. אז חוק הגיוס, אתה אומר, מותר לנו להחליט לתת פטור לכולם. בכלל, ככלל. לא, מותר לכם, כשלטון. ככלל, זה לא אנחנו, יש חוק. במדינת ישראל, זה לא חוק שלי, יש חוק במדינת ישראל. אתם עושים חוק גיוס. רגע, אני רוצה להקצין את זה. לי אין הבחנה בין חוק שחוקק לפני 20 שנה להיום. אני רוצה להקצין את זה. אתם מחוקקים חוק שאומר, החרדים, מי שמצהיר שהוא חרדי, לא מתגייס. כל היתר כן, לא משנה. מחר אתם מחוקקים חוק כזה. מותר לי כאזרחית, בשם השוויון בפני החוק, מותר לי לבוא לבית המשפט ולהגיד, המדינה עושה עוול? מותר. מותר לבית המשפט לבוא ולהגיד לממשלה, את עושה עוול? תראי, יש הרבה עוולות במדינת ישראל. אין כמעט נושא אחד שיש בו שוויוניות. למה השופטים עובדים עד גיל 70 ועד עד גיל 67? אני יכול לתת עשרות דברים, מאות. זאת למה הבן שלי לא לומד בבית ספר שאני רוצה? למה... עזבי, אני לא רוצה להיכנס ליותר מדי דברים. מה שאני אומר זה דבר מאוד פשוט. סוגיה הזאת היא סוגיה פוליטית במהותה. גם הפתרון שלה הוא פתרון חברתי. זה לא זבנג וגמרנו. נניח מחר, באים ואומרים, אוקיי, נגייס את כל החרדים. אולי הצבא לא צריך אותם. אולי הצבא לא צריך את כולם. אולי לפני שאתם מחוקקים עושים... תשאלו את הצבא. אז לכן זה מה שעושים עכשיו. אוקיי. כמה אגב, זמן? דרך אגב, כמה היום... כמה זמן? הסוגיה הזאת נחמה. על השולחן שלכם נמצאת שנים. הסוגיה הזאת נמצאת... על גבי שנים. הסוגיה... ומפצל את החברה הישראלית. נכון. וגורמת להבלות. ואתם נכון. עדיין מושכים את זה. לא. ובסוף כועסים. על בית המשפט, שמנסה להגיד לכם, חברים, בואו תעשו יותר שוויון. זה כל מה שהוא אומר לכם. נחמה, תראי, פה את עושה עוול בשאלה. מדוע? אני לא עושה. החוק, בעצם המצב הזה... אתם מקצינים, אני מקצינה. לא, המצב הוא 70 שנה. הליכוד לא המציא את זה. מאז קום המדינה זה המצב. לא ככה. דרך אגב, חלו תמורות. אני אגיד לך יותר מזה. להפך, בעשר שנים האחרונות, יותר חרדים מתגייסים לצבא, כ-5,000 כמעט כל שנה, וגם יוצאים לעבודה, ויש שם תהליך... שנגיד להם תודה. יש שם תהליך חברתי אוקיי, חשוב. אוקיי, אז זה בסדר, חוק אגב, הגיור. ורק שתביא... אני רוצה להבין. אני שואל אותך שאלה אחרת, דרך אגב. שאל אותי. ומה נעשה עם הערבים אחר כך עם הצבא? תגידי לי את. שירות לאומי. כן, ואם הם לא יסכימו, נעצור אותם? אתה יודע מה? כן, אני שואלת. אז אני... אני מאז ומעולם אמרתי. שוויון לכן, בחובות תראי, ושוויון לא, בזכויות. לכן אני אומר כזה דבר. ישנם תהליכים חברתיים, לא הולכים בכוח. ולכן אני רואה את המגמות. אני רואה את המגמה אצל החרדים, אני חושב שהיא חיובית, צריך לתמוך אותה, לתת להם יותר הכשרות. הם מתגייסים לצבא במספרים הולכים ועולים, אני חושב שצריך לתמוך את זה. זה תהליך חברתי, לא חוקי. לא, החלטנו וזה בזה זה נגמר. חוק הגיור, אתה בעד שזה יהיה רק בידי האורתודוקסיה, הרבנות הראשית? לפי תפיסת עולמי? כן. כן, חד משמעית. אני חושב שמה ששומר על עם ישראל היום בישראל, זה שני דברים. אני הייתי בשנה שעברה בסיור בצפון אמריקה, אצל יהדות צפון אמריקה. נפגשתי שם עם הרפורמים.
הם, אמרו לי, הם, לא אני, ש-60% מהילדים שלהם מתבוללים, וכל השאר, רובם לא יודעים מה הקשר שלהם לארץ ישראל. אני אמרתי להם, בשבת הלכתי להתפלל פה בבית הכנסת אורתודוקסי, שם אף אחד לא מתבולל, וכל הילדים שם מבינים מה הקשר לארץ ישראל. Okay. זאת לא השאלה, הם קשרו את זה למתווה הכותל. בקיצור, אתם תעבירו אמרתי אותם. להם, כן, סליחה. לכן אני אומר, בגדול, היהדות היא חשובה לנו, הזיקה, אתה לא צריך להיות דתי. אבל המורשת, יש כמה כללים, הרי בסופו של דבר היהדות נקבעת לפי, האם אתה נולדת להם ליהודיה, אם אתה מתבולל, אז אנחנו כבר בעצם מעלימים את היהדות. בעצם העובדה שאנחנו חיים פה במדינת ישראל, מדינה שנחשבת למדינה היהודית, אני חושבת שזה פותר הרבה מאוד מהבעיות שקשורות ליהדות, ולא חייבים לעשות את הגיור. לא, זה חלק מהסיבה. אבל אני רוצה לשאול אותך, אתם מעבירים את כל החוקים הללו? גיור, היום חוק הגיור, לאום וכו'. יש לי שלוש דקות, אני רוצה... אנחנו נשארים על הסטטוס קבוע של חוק הגיור, גם היום. יהיה לכם את הרוב. אני מקווה. כי כך לא נאמר לא. אני מקווה, אנחנו שומרים על הסטטוס קבוע, דרך אגב. אתם שומרים על הסטטוס קבוע, אבל אתם שומרים על הקואליציה ולא הולכים לבחירות? או שאתה מעריך שהכנס הזה, זה יהיה הכנס שיכריזו בו על בחירות, אולי בספטמבר, אולי באוקטובר, אולי עם הרשויות המקומיות? קודם כל, אני למדתי שהכל יכול להיות. כתפיסה. עכשיו לגבי העניין הזה, תראי, השאלה, אני באמת חושב, זה עניין של אם אחד יכבד את השני. את יודעת, אנחנו נמצאים בספירת העומר. אכן. 24,000 תלמידים שרבי עקיבא מתו ממגפה. כתוב בגמרא, מדוע מתו? בגלל שלא כיבדו איש את רעהו. תביני טוב, הקדוש ברוך הוא הביא עליהם מגפה. 24,000 איש מתו, למה? רק בגלל שלא כיבדו אחד את השני. לכן אני אומר בקואליציה, אם לא יהיה כבוד הדדי, סביר להניח שהיא לא תמשיך להתקיים. לא משנה כבר על איזה חוק. ואם יכבדו אחד את השני, בסוף גם נתפשר גם נקודות שיש בהם מחלוקת. אבל לאור העובדה שבנט מתחזק בדעת הקהל, הוא בעצם המקשקש, מה שנקרא, הזנב שמקשקש בכלב, כי הוא בעצם גורם לראש הממשלה לעשות המון דברים. נכון. מפסקת ההתגברות ועד, אני לא יודעת מה, חוק הגיוס. הוא בעצם, הוא מנהל את הממשלה. הוא אומר דבר אחד, ראש הממשלה ממהר להגיד עוד יותר קיצוני ממנו. הוא מתמרכז, ראש הממשלה מתמרכז. נחמה, זה לא נכון ברמת העובדות. אני אסביר ממה בכלל בא הנושא של חוק פסקת ההתגברות. הרי פסקת ההתגברות היא באה לנו קודם כל בגלל חוק הגיוס. יש לנו בעיה איתו, הייתה לנו בעיה איתו, הוא נפסל כמה פעמים. אבל גם... בא עכשיו החוק של המסתננים, שראש הממשלה רצה להתמודד איתו, לכן מטבע הדברים... התמודד איתו? זאת הייתה התמודדות, זאת הייתה בריחה בהתמודדות. לא, ראש הממשלה, דרך אגב, היחיד שהביא מתווה מסוים. עזוב, מפלגת העבודה הולכת לעלות חוק שמבוסס על המתווה הראשוני שראש הממשלה העלה, ונסוג ממנו אחרי שאתה תצביע בשבילו. לא, למה לא? זה ראש הממשלה הביא את זה. אני אגיד לך, נחמה. זה תרגיל לא רע, אגב, שהם יעשו לכם. קודם כל, אני רוצה לומר שראש הממשלה לפחות ניסה להביא משהו. בנט גם את זה לא הביא. אז למה הוא ברח מזה? יכול להיות, ראש הממשלה קיבל פידבקים מהציבור, לא מבנט, מהציבור, ואמר, אתה יודע, בוא נעשה הולד שנייה. נעשה חשיבה חוזרת. לא כדאי לעשות קודם? אני... זה ראש ממשלה. לא, אבל למה? תראי, כי בנט אמר, לא נסכים, לא נצביע. לא קשור לבנט. די. אני אומר לך שלא קשור לבנט. טוב, ראש הממשלה, הרי אוקיי, בקשר עם הציבור, באמצעים, בכלים הבלתי אמצעים. אז הוא לא גורם מכריע? אני לא חושב שבנט, עם כל הכבוד, ואני לא רוצה לדבר על בנט, זה לא באתי פה בשביל בנט. אז אולי נדבר על אורלי לוי, מה אתה אומר עליה? אני באופן אישי אוהב אותה. אבל היא לוקחת מכם קולות. אני... אגב, דמוקרט, מי שהציבור חושב שמגיע לו קולות, שיצביע בו, בכיף. אם היא קוראת לך להיות איתה במפלגה? אני איש ליכוד. אתה איש נולדתי ליכוד. נולדתי ליכוד. אני, העקרונות שלי הם ליכודיים, ולכן אני תמיד אשאר בליכוד. אוקיי. תמיד, גם אם לא... גם כשהקימו את קדימה, אנחנו נשארנו בליכוד, ביקשו ממני לבוא, אמרתי, אני ליכוד. ואם נחזור קצת לנושאים האישיים, אחרי שעשית תוכנית ראיונות מאוד מאוד אישית אצלך עם אתגר, תוכנית. ושמה, תוכנית, כן, שכולם ראו אותה ומאוד התרגשו, ושמה דמעת ודיברת על רוזי, הבנתי שהפכת לגבר מאוד מחוזר. לא. לא? לא, אני לא צריך להיות מחוזר. לא. זה מה שלוחשים לי באוזניה. לא, לא. שמזמינות אותך לארוחות לא, צהריים. אף אחד, לא. מה פתאום? אז אתה עוד לא מוכן... ספר לך טיפ, חיים אמר לי, תשמע, מתקשרים דודי להביך, אתה אמרתי, לא, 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 אתה עזוב, אני במסלול שלי, עזוב. אתה במסלול שלך. כן, אל תבלבל לי את המוח. הבנתי. אז מתי אנחנו נדע אם אנחנו נפרדים ממך לטובת ירושלים? מתי תקבל את ההחלטה? אני מעריך שכבר ההחלטה היא שם, אני באופן אישי... אצלך בפנים. כן, אני לא, אני... אמרתי, אני באמת לא, כרגע אני...
לא מרגיש שאני רוצה, שאני, מכל מיני סיבות, כרגע שאני מבושל בעניין. אבל למדתי בחיי שלפעמים הדברים משתנים, לא בגללך רק, ולא, אז לכן אני לא רוצה שיקרה מצב, אבל אני אומר לך שכרגע זה לא נראה לי. חבר הכנסת דודי דוד אמסלם, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה לכם שהייתם איתנו, עד כאן חיידק פוליטי להפעם, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה. אז אתה אומר שלא, אתה אין, לא מחוזר, מה שנקרא. לא, זה גם לא מעסיק אותי כרגע. הפייסבוק שלך מפוצץ בהודעות, אומרים לי. אני לא רואה את זה כל כך. אתה לא רואה, אתה גם...